הטור בסימן רש חט, אני בעצם עכשיו בדיוק לא אמור ללמוד את זה הערב עם אישי קליין, אז זה המשך ישיר. הוא אומר ככה, בשם הסמג הוא מביא, וכתב עוד ויש אומרים, ונאכל מפריה ונשבע מטובה, בברכת על המחייה, ואין לאומרו שאין לחמוד הארץ בשביל פריה וטובה, אלא לקיים המצוות התלויות בה. עד כאן. ספר המצוות, ממשיך הטור ואומר, ובהלכות גדולות באג, ישנו, יש את הנוסח. ואדוני אבי הראש ז"ל, בגרסה שלנו לא היה אומרו, בית יוסף אבי כן היה אומרו, אומר הבית יוסף, ולמה הראש היה אומרו או באג לפי גרסתו? נראה שטעמו, מפני שהיה מפרש שמה שאנחנו אומרים ונאכל מפריה ונשבע מטובה, אין התכלית בשביל האכילה, אלא מה שאומר אחר כך ומברכה עליה בקדושה ובטהרה. הוא התכלית. אלא משום דברכה אתם מפני האכילה, הוא אומר ונאכל מפריה ונשבע מטובה. זאת אומרת, הטור אומר בשם סמג, שבכלל לא להזכיר את זה, מה אנחנו בשביל לאכול? אנחנו לא אוכלים את הפירות בשביל לאכול! אז לא להגיד את זה. והבית יוסף שהוא מסביר את השיטת הבאג והראש לשיטתו, הוא אומר, ברור שלאכול לא, אבל כדי שנוכל לברך עליה. ואז מגיע הבח שהוא יסודי, ואנחנו עוד רגע נגיד למה הוא יסודי. הבח פה, אני חושב שכל אחד צריך, לפחות לפני תום משפט, לקרוא אותו בפנים. אני אקריא אותו אולי קצת בדילוגים. תימה, הוא מקשב לך לבח. הלא קדושת הארץ הנשפט בה מקדושת הארץ העליונה היא נשפט. גם בפירותיה, שנותקים מקדושת השכינה. הפירות האלה, יש קדושה עליונה, הארץ מקבלת את הקדושה העליונה והיא משפיעה אותה לפירות. עד כדי כך אומר הבח, שאם אנחנו חוטאים, אז אנחנו בעצם מתמים את הארץ, אבל עדיין זה לא עוזר. אז איך זה מוציא אותנו? אנחנו אוכלים את הפירות שהן בלי שכינה עם טומאה, וזה נפלא בתוכנו, ולכן אנחנו מתקלקלים. ואומר הבח, על כן ניחא שאנחנו מכניסים בברכה זו ונאכל פריה וזו מטובה. כי באכילת פירותיה אנו ניזנים מקדושת השכינה ומטהרתה ונשבע מטובה. הבח אומר לנו שהפירות, יש שכינה בתוך הפירות. שאתה אוכל מפירות ארץ ישראל, אתה אוכל שכינה. וכמובן, דברי החתם סופר המפורסמים. שהרב ציודה טוען שהיו הוצאות שהורידו אותם, את החתם סופר הזה על אתרוג הכושי, אני אומר לכם שאני חיפשתי בעשרות הוצאות, לא מצאתי עדיין הוצאה שהוציא אותה, הלכתי לספרייה של חברון ועוד כמה ספריות, שם יש הכל, יש שם אפילו ספרים של הרב זצל, אז אם של הרב ציודה אין, אבל של הרב זצל יש. אז יש חתם סופר מאוד מאוד מפורסם שכולם צריכים לדעת אותו בעצמות. בעצמות, אני אומר, אם אני לא אמרתי את זה לפחות 10 פעמים, אז אני צריך לעשות תשובה. זה דברים חשובים. החתם סופר אומר, מדבר על דומה לכושי, פסול. אתרוג הכושי, כשר? דומה לכושי פסול. הוא מביא בשם מורו הפלאה, שלמה הרבה עשו כרשבי ולא עלתה בידם? כי הם עשו רק כרשבי. הם נדמו לצדיק, לכושי המיוחד. ככה אפלו, הוא היה חוסיד, כן? נדמו לצדיק, אבל הם לא היו באמת הצדיק. את רוק קושי, מישהו צדיק אמיתי, היה עולה באדם. הוא אומר, למה הרבה עשו כרשבי במחלוקת של תורה ועבודה, ללמוד תורה כל היום, או גם לעבוד? אם הם היו באמת צדיקים כמו רשבי, אז היה עולה באדם. ואומר פה, החתם סופר מסיים, ודברי פי חכם חן. מכאן ואילך וזה, באמת חברים, חובה עלינו ללמוד את זה. מכאן ואילך תוספת דברי תלמידו הפעות כמוני, זה דברי החתם סופר. נראה לעניות דעתי, דרבי ישמעאל למי לא אמר מקרא ואספת דגנך, אלא בארץ ישראל. ורוב ישראל שרויים שעבודה בקרקע גוף המצווה. העבודה בארץ ישראל היא גוף המצווה. משום ישוב ארץ ישראל. ולהוציא פירותיה הקדושים. עוד רגע, הרב צבי יהודה ידקדק בפירותיה הקדושים. ועל זה צוותה התורה, ואספת דגניך. ובועז זורק גורן שעורים, הלילה. מה בועז עושה שם? הוא זורק גורן שעורים, הוא רוצה סנהדרין. שופט בישראל. וכאילו, תאמר לו, אניח תפילין,
מפני שאני עוסק בתורה. אך הנמי לא יאמר אסוף דגני מפני עסק התורה. ואפשר אפילו שער אומניות שיש בהם יישוב העולם, הכל בכלל מצווה. תמיד אני התפלאתי למה הרב צבי יהודה מביא דווקא את המקורות האלה לאהבת ארץ ישראל של החתם סופר. החתם סופר מלא וגדוש, אני יכול להגיד לכם עכשיו, מקורות על אהבתו לארץ. עד שהבנתי שהרב צבי יהודה רואה פה שתי עקרונות יסודיים. א', פירותיה הקדושים. עוד רגע נביא את זה. דבר שני, זה מצווה בגופו. זה הגדרה הלכתית. זה כמו שלא אמר לו, אני אך תפילין. אדם יכול להיפטר ממצוות יישוב הארץ? אני פטור. לא, כמו שלא יכול לא להניח תפילין. זה מצווה בגופו, זה האחריות שלנו. תראו עד כדי כך לאיפה הרב צבי יהודה לוקח את זה בדברים חריפים, זה שיחה המפורסמת שלו במזמור יוטט ביום העצמאות, היוטט של מדינת ישראל. הוא דיבר פה עם איזה מישהו שהוא מכנה אותו חרדי, אני חייב להגיד לכם, אני לא יכול לדבר בתקיפות שהרב צבי יהודה מדבר עליו, ועל היחס שלו, אני רק אקריא קטעים ואני אדלג על הדברים החריפים. הוא מכנה אותו המכונה חרדי המון פעמים. הוא אמר לו, בסדר, אני יכול להבין שיום העצמאות, ערב יום העצמאות, יש בו משהו אחד, אבל קדושה, קדושה יש בערב שבת, בערב יום טוב, קדושה יש בזה, איך אתה אומר קדושה? ופה הרב צבי יהודה פה ממש, אבל העיקר הוא להפוק מן הגישה הזאת, בערב שבת ובערבי יום טוב יש קדושה, אבל לא כאן, הוא אמר. יש אמנם חג על המדינה, אבל קדושה אין כאן. מה פירוש קדושה אין כאן? אנחנו מאמינים בקדושת דבר השם המתקיים על ידינו בקצה מגולה של ואתם הרי ישראל ופריכם תיתנו פרי ופריכם תישאו. ובמה שזכינו לקיים את המצווה מדאורייתא מוזכרת על ידי הרמב"ן. יש מלא קדושה, הוא ממשיך פה, הוא נפגש פה עם הרבי משורטקוב וכל זה. הארץ הזאת היא קודש, וכשהחתם סופר קובע בדברי קודש שפירות ארץ ישראל הם פירותיה הקדושים של הארץ, אין זו מליצה אלא חוכמה עמוקה שידע אותה החתם סופר. הארץ היא קודש והפירות הם קדושים. יש קדושה בבננה הזאת ובתומטה הזאת. הרב צבי יהודה לא אמר עגבנייה כי זה לא לשון נקייה. בסדר, אני רק קורא פה את ההערה. כן, אני לא, אבל הוא לא אמר את המושג הזה שדיברו פה על בורר, על תוכן, עגבניות. אני צריך להגיד בתומטות, בתומטות. יש קדושה בבננה הזאת, בתומטה הזאת, בעלה הזה, בענף הזה, ויש קדושה בשביל הזה, שנראה באופן חיצוני כאילו יש דומה לו באיזה מקום בחוץ לארץ. הבחל הטור לגבי הברכה מעין שלוש מעריך עוד יותר בדברים. הוא מדגיש בהרחבה את קדושת פירותיה של ארץ ישראל. קדושת ארץ ישראל היא קדושה מציאותית, היא עובדה. כשישראל זוכים, הקדושה של אשר קדישנו מצוותיו וציוונו כוללת כל מצוות התורה, מקריאת שמע ותפילין ועד עבודת הקרקע בארץ ישראל. וכשהחתם סופר קובע בדברי קודשו שעבודת הקרקע בארץ הזאת עיבוד כל רגע וכל מילימטר היא מצווה כמו הנחת תפילין, אין זו מליצה. לעומת זאת, אני אקריא פה קצת, הוא ישתלח עוד יותר. מתוך חסרון אמונה בלבוש של פרומקייט וחרדיות, מגיעים לומר שמועה זו נאה וזו איננה. יש סוג של אפיקורסים שמתחשק להם רק חלק מהמצוות. סעיף זה בשולחן ערוך, למשל, של מצוות הנחת תפילין, מוצא חן בעיניי מאוד. אבל מצוות עבודת הקרקע של החתם סופר, מדמה יותר אי ציוניות ולאומיות, היא אינה יפה. היא אינה מקובלת על החרדים הצדיקים. לעומתם, וזה משפט שצריך להטביע, קיימת אמונה. אמונה בחתם סופר, אמונה בבח, אמונה בגאוני וקדושי ישראל הממשיכים מרבינה ורב אשי, רבותינו אשר אנחנו עפר תחת כפות רגליהם וזוכים לשאוב מקדושת תורת חוכמתם, חיי עולם נטע בתוכנו, זו תורה שבעל פה. האמת היא גם הרב חרלאפ, לפני שאני קצת נכנס לט"ו בשבט עצמו, הרב חרלאפ, בעצם התיאוריה הזאת היא שכל העניין של קדושת הארץ זה שקיים את המצוות. אז הרב חרלאפ יש לו מאמר במי מרום, מצוות התלויות בארץ, אני אקריא משפט. כך גם קדושת ארץ ישראל, שהיא קדושה עצמית ופנימית, ומפני זה יש מצוות מיוחדות שתלויות רק בה. לא שקדושת ארץ ישראל תלויה במצוותיה, אלא אדרבה, מתוך קדושתה נצטוו עליה במצוות האלו. ועל ידי קיום המצוות התלויות בארץ מגלים את קדושתה העצמית של הארץ. זה בדיוק הפוך, לא שיש לך מצוות לקיים, אלא יש קדושה בארץ. ממילא יש קדושה, אם מתקיימים מצוות, עולים מצוות, זה כל כך חשוב ההתבוננות הזאת.
יש בספר ארץ ישראל של הרב טוקוצ'ינסקי, מי שרוצה במקום, זה הספר של הרב אליקים, אז צריך להיזהר בו, הוא אומר מה היו נוהגים בט"ו בשבט. ובארץ ישראל יש נוהגים בדיני תרומות ומעשרות, נוהגים ביום זה מעין חג. הוא ממש אומר את המנהגים שהיו בירושלים. ותראו, גם אז היה כבר בימי הרב טוקוצ'ינסקי הבדל בין אשכנזים לספרדים. האשכנזים מסתפקים באכילת פירות של ארץ ישראל, ובחלוקת חבילות פירות לילדים. אז מי שאשכנזי, אכילת פירות של ישראל וחלוקת פירות לילדים. הספרדים נוהגים לאכול הפירות בחבורות ובראות של שמחה וזמרה, ועל כל פרי אומרים מזמורים, פזמונים ושירים משבח הארץ ופירותיה. וחכמי הספרדים נאורים בלב ט"ו, מתאספים בבתי כנסיות ובישיבות ועורכים תיקונים בלימודים שנתפסו בחוברת מיוחדת, ליקוטים מתורה וכתובים ומדברי חז"ל, בייחוד מאמרי זוהר המדברים מעניין פירות הארץ, והם מהדרין לאכול מכל מיני פירות פרי עץ ואדמה הנמצאים במקום, ועד למספר 30 מינים. הוא כותב פה בסוגריים ג' פעמים 10 על פי הקבלה, רק שתדעו. ומכבדים זה את זה לברך על ברכת פרי, ועל כל פרי ופרי אומרים מהלימודים והפזמונים והשירים. בהר"פ הוא כותב, סדר התיקונים הללו בנוי על מאמרי חז"ל שכל פרי ופרי יש לו שורש עליון שלו, וצריך מיוחד ותיקון מיוחד. זאת אומרת, יש לכל פרי שורש עליון ויש עניין לאכול, והוא מביא פה שעל ידי האוכל אתה מעלה את הפרי ומקדש אותו, על ידי הברכה. יש בט"ו בשבט משהו נפלא. אולי נקריא את זה להורים שהם יגיעו לדבר הזה. ואני רק חייב לסיים בפסקה האחרונה באורות, שזה גם ודאי כולכם מכירים, שוודאי שהוא מתכוון גם בעניין הרוחני, אבל גם בפשט, מצווה לטעום בפה מלא, בפה, מצווה לטעום בפה מלא מתענוג מתיקות זיו הקדושה הרעננה של ארץ ישראל. גם בפירות, ככה מסבירים רבותינו, זה גם לאכול את הפירות, למען תשבעו וינקתם משוט תנחומיה, למען תמוץ ויתענקם מזיק כבודה. וצריכים להודיע לכל העולם כולו, לעלולבי הגלות האפלה, כי הצינור של החיים המלאים, שפע, אור ונעימות, קדושה של ארץ חמדתו החל להיפתח. הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו. זה הרב בתקופתו, ארץ נעימה, זה הפסקה האחרונה של הערות, הכל מתכנס פה. ארץ נעימה, דורשת היא את בניה, פושטת היא את זרועותיה עליהם באהבה, על כל פשעים היא מכסה באהבתה. שובו שובו בנים גולים, בנים נידחים לחיק עמכם. אני אומר, היום אנחנו כבר נמצאים בארץ, איזה זכות. זכרו נעימות מתיקות עוז אהבתו אשר בבית אמנו וחדר רועתנו, אינו מיוחל לגלותה לנו, והיא ראשית הגילוי, רק קווי אורות דקים אנו רואים, במהרה תפרוץ האורה, מלוא רוחב ארצנו עמנואל. שיהיה לנו חג שמח, שבוע הבא, בעזרת השם.